פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, צריך באמת לברך שהחיינו, שאנחנו רואים פה אתכם. מעיקר הדין, כשאדם לא רואה את חברו 30 יום ושמח, צריך לברך שהחיינו. לא נוהגים כל כך, למה? כי אומרים, אולי פגשת מישהו שאתה לא אוהב לראות אותו, לא תברך, הוא ייעלב, כדי לא לפגוע באנשים, אז יש כאלה שלא מברכים. אבל באמת, אנחנו כל כך שמחים לבוא, לראות אתכם פה, לחזור פה לבית המדרש, במקום שיעורים בזום, זה צריך לברך שהחיינו בשם מלכות, צריך לברך הטוב האמיתי. אז אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, תודה עצומה, גם על מה שיש פה בארץ ישראל שמירה מעולה, והגם שטעמנו קצת מהמגפה, אבל זה אחד מיני אלף ממה שיש בחוץ לארץ, ואנחנו מהמקום הזה שולחים תפילה, מתפללים, על אחינו שבחוץ לארץ, שלא זכו לשמירה המעולה שיש בארץ ישראל. מתפללים כל יום, כל תפילה, כל שחרית, כל מנחה, כל ערבית, כל פתיחת ההיכל, על אחינו שבניו יורק ובצרפת ובפריז ובלונדון ובברזיל ובארגנטינה, מרכז המקסיקו, כל מקום שהם. כל מקום שיש יהודים שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה. האמת, הם היו צריכים להיות פה, וצריכים שיהיה להם שמירה כאילו הם פה. הם לא צריכים להיות כמו חוץ לארץ, הם צריכים להיות כמו ארץ ישראל. הנשמה שלהם חצובה מפה. יום יבוא וכולם יגיעו לפה. זמנית הם נמצאים בניו יורק. אז עד שיעלו, אנחנו חושבים שצריך להיות להם שמירה כמו ארץ ישראל, והגנה כמו ארץ ישראל. ואנחנו, אחים שלנו, אנחנו ערבים זה בזה. אנחנו אומרים ברכנו, אבינו כולנו כאחד, גם עליהם מתכוונים. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא באמת ישלח להם רפואה שלמה ויביא אותם בהרה לארץ ישראל. איך כתוב? ואביאנו מעלינו ציון ברינה, שנזכה לעלות לארץ ישראל מתוך שמחה ולא מתוך אילוץ וצער. אני רוצה לדבר איתכם היום על החובה ללבוש מסכות. טוב, אני עכשיו מצלמים אותי, אז אני פטור. והשיעור הזה אני באמת לא נותן לכם, אני נותן אותו לעצמי. כי לפעמים אנחנו קצת מקילים בהלכות האלה של שמירה. ואתה אומר, טוב, בסדר, כבר נגמר המגפה, אז אפשר פה ושם לעשות עיגולי פינות. ובאמת, לדון בשאלה הזאת מבחינה הלכתית, האם באמת יש חובה או אין חובה, כמה חובה יהיה? קיצור, זו שאלה שהיא באמת שאלה הלכתית. האם, כמה אדם צריך להיזהר בכל ההלכות האלה של שמירה? אני צריך לדעת שבאמת יש, חוץ מהפסוק שנשמרתם ונפשותיכם מאוד, יש פסוק שאומר, אך את דמכם לנפשותיכם אדרוש, מיד כל איש ידרשנו. מה הפירוש? הפירוש שהתורה מצווה ואומרת שיש חובה על האדם להיזהר, אם חליל האדם מאבד את עצמו לדעת, כן? הוא לא אומר, זה שלי, אני של עצמי, אתה תגיד לי מה לעשות. אומרת, גם אומרת התורה, אני אתת לך נשמה, אתת לך חיים, אתת לך זה, אתה לא יכול לזלזל בעצמך. אין הכוונה רק אם אדם הוא קופץ מגג, אלא גם אם אדם מסכן את עצמו, גם אם אדם מסכן את עצמו, גם בזה יש איסור. הגמרא אומרת שאדם לא ילך תחת קיר נטוי. קיר נטוי זה מקום סכנה. למה אולי לא עושים לו נס? ואם עושים לו נס, מנקים לו מזכויותיו.
קיר נטוי, כאילו מה הסיכוי שהוא ייפול? קיר נטוי, זאת אומרת, קיר הזה כבר עומד פה מאז שהוא היה ישר, עכשיו הוא קצת נטוי. אתה אומר לעצמך, מה עכשיו בדיוק כשאני עובר הוא ייפול? עכשיו בדיוק כשאני עובר זה ייפול? מה הסיכוי? אין סיכוי. אני אומר לך, חביבי, אל תעבור תחת קיר נטוי. עצם זה שאתה הולך תחת קיר נטוי, זה אומר שאתה סומך על זכויותיך. אומרת הגמרא, אם אדם סומך על זכויותיו, אז בשמיים בודקים אותו. אומרים לו, אתה בטוח בעצמך של הכל שאתה צדיק. צריך להבין. יש צדיקים, כמו רבי חנינא בן דוזה, שהם סומכים על הנס. מה זאת אומרת? כולנו מכירים את הסיפור. שבא רבי חנינא בן דוזה ושם את הרגל שלו על הפתח של הערוד, נכון? בא הערוד נושך אותו והערוד מת. נפתח לו מעיין והערוד מת. זה לא הלכה. כל אחד יגיד, אני כמו רבי חנינא בן דוזה, אז גם אני אשים את הרגל שנחש והערוד והנחש ימות. אין דבר כזה, זה לא הלכה. אלא מה? רבי חנינא בן דוזה, מעלתו מיוחדת, מדרגתו מיוחדת, הוא יכול. כל אדם שהוא סומך על הנס, מסומך על הזה, הוא כאילו אומר, אני כמו, אני רבי חנינא בן דוזה. טוב, בוא נבדוק אם אתה רבי חנינא בן דוזה. בודקים ורואים שהוא לא. אז מעיינים, מעיינים בדינו. כתוב שכשאדם מעיינים בדינו, זה לא, לא בריא לו, כן? וזה מזכיר את אבנותיו של אדם. לכן אדם צריך להיזהר, לא לסמוך על הנס, אפילו אם לא יקרה לו שום דבר, גם זה לא טוב. הגמרא אומרת גם, מניין שלא יגדל אדם כלב רע בתוך ביתו, ולא יעמיד סולם רעוע בתוך ביתו, שנאמר, ולא תשים דמים בביתך. זאת אומרת, יש את הלכות מעקה. הלכות מעקה, כולנו מכירים אותה, כן? למרות שכתוב, כי פול הנופל ממנו, זה כבר ששת ימי בראשית, היה צריך ליפול, אבל זה לא החשבון שלך. החשבון שלך זה לא מה היה ששת ימי, החשבון שלך, אתה צריך לזהר שבבית שלך, לא תהיה תקלה. והתקלה היא לאו דווקא תקלה של, של, של מעקה. אני אקרא לכם את הרמב״ם, רמב״ם כותב, שזה מצוות עשה לשים אדם מעקה לגגו, אבל לא רק זה, אלא אחד גג ואחד כל דבר שיש בו סכנה וראוי שיקשל בו אדם וימות, כגון שהייתה לו באר או בור בחצרו, בין שיש בהם מים, בין שאין בהם מים, חייב לעשות לו חוליה גבוהה עשרה טפחים, לעשות לו כיסוי, כדי, זאת אומרת, כשהתורה אומרת חובת מעקה בגג, זה לא דווקא חובת מעקה בגג, אלא בכל דבר, כן? וזה מצוות עשה מן התורה, להסירו ולהישמר ממנו, ולהיזהר בדבר יפה יפה, שנאמר, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד. ואם לא יסיר, ביטל מצוות עשה, שלא תשים את דמים בביתך. ומלבד המצוות עשה מן התורה, של מעקה בגג וכל הדומה לו, יש גם מצוות חכמים. הרבה דברים אסרו חכמים, מפני שיש במסקת נפשות, וכל העובר עליהם ואומר, הרי אני מסכן בעצמי, מה לאחרים עליי בכך? מה אתה מתערב לי בזה? אני. או איני מקפיד על כך, מקים אותו מכת מרדות. ככה הלכה, תגיד זה איך. זאת אומרת, יש דברים שהם בסכנה, שהם איסור תורה, ויש דברים בסכנה, שאם אדם מסכן, שזה איסור דרבה, ומקים אותו מכת מרדות. ולמשל, לא יניח אדם פיו על הסילון וישתה, לא ישתה מים בלילה, לא ישתה מים מגולים, כל דבר שיש בסכנה, זה כן? וכך הרמב״ם כותב, זה כותב גם בהלכות רוצח ושמירת נפש. זאת אומרת, רוצח זה לא רק שאדם רוצח את השני. רוצח זה גם שאדם חלילה פוגע בעצמו או מסכן את עצמו. גם כותב הרמב״ם בהלכות דעות, אדם צריך להיזהר. יש פה רשימה של דברים שהם אדם צריך להיזהר בהם. וחלק מהדברים, זה דברים שאדם צריך להיזהר, מחמת שלא ידבק במחלות. אתן לכם דוגמה. כתוב בגמרא הירושלמי שאדם לא ייתן מעות בתוך פיו. אדם, מטבעות, היום ברוך השם כבר כמעט אין, ועושים אותם בפה. למה? אומר הרמב״ם, שמה יש עליהם רוק יבש
של מוקש שכין או מוצוראים או זהה, כן? שזהה של כל אדם היא דבר מסוכן חוץ מזהת הפנים, וכן לא ייתן אדם פס ידו תחת שיחו, כן, בבית השכי שלו, שמא נגע ידו במצורה או בסם המוות שהידיים הסקניות הם, זאת אומרת, תשטוף את הידיים שלך, לפני שאתה מכניס אותם לתוך הפה שלך. וזה נכתב להלכה. זה מופיע גם ברמב״ם, וזה מופיע גם בשולחן ערוך, בסימן קט"ז, שאדם צריך להיזהר מהסיבות האלה, זאת אומרת שלא ידבק מהמחלות של אנשים אחרים, וזה חלק מהלכה של שולחן ערוך. כמו שיש שולחן ערוך הלכות שבת, והלכות תפילה, והלכות בשר וחלב, וכל ההלכות האחרות וכל אחד מהם, אדם נזהר בהם כמו שצריך, גם ההלכה הזאת היא הלכה של שמירת נפש, שהיא בחלק מהמקרים דין דאורייתא, ובחלק מהמקרים דין דרבנן, כן? ויש פה רשימה שלמה של דברים שהם אסורים, למשל גם אדם לא יתקע סכין בתוך צנון, או בתוך, למה? כי אם הסכין היא תקועה, אז המיקום שלה הוא מיקום שיכול חלילה לגרום סכנה, כן? לא לשים, לא אקרא לכם את כל ההלכות, ההלכה היא שהדבר הזה הוא מסוכן, וההלכות האלה של שמירת נפש, הם הלכות שאדם צריך להיזהר מהם. עוד כותב השולחן ערוך, אדם צריך לברוח מן העיר שיש מגפה, כן? היום זה פחות, היום השמירה היא לא בבריחה, כן? אבל אדם צריך להיזהר, והכלל הוא שלא סומכים על הנס, ואפילו במקום מצווה לא סומכים על הנס, כן? ולכן אדם לא יכול לעלות על סולם רעוע למצוות שילוח הכן. וכתוב על שמואל הנביא, ששמואל הנביא אומר, איך אלך ושמע שאול והרגני? השם מצווה את שמואל למשוח את דוד למלך, והגמרא אומרת, איך הוא הולך? למרות שהוא הולך בשליחותו של הקדוש ברוך הוא, אם שאול ישמע, יהרוג אותו, שאול יהרוג את שמואל הנביא. סתום הקדוש ברוך הוא עושה נס לשמואל הנביא, אבל הכלל הוא שאסור לאדם לסמוך על הנס, ויש על זה הדוגמאות שכתוב שאדם לא סומך על הנס, הם בעיקר מבית המקדש, עם כהן גדול ביום כיפור, והרבה דברים אחרים בבית המקדש שלא היו סומכים על הנס, כן? ולכן כתוב שאסור לאדם לגדל כבשים, יש תשובת מהרש"ל שהוא כותב, לא לגדל כבשים מהסוג הזה שכן מעביר מחלות, כן? שמעביר מין שכין, לא מגדלים אותם, כי הדבר הזה הוא דבר מסוכן, וכן כתוב שאדם לא ילך על גשר מתוח מגג לגג. ומפה בא הכלל המפורסם שכולם מצטטים אותו, חמירא סכנתא מאיסורא. מאיפה זה כתוב? זה כתוב בגמרא בחולין. הגמרא בחולין אומרת שאם אדם שם כלי מכוסה, הוא בא אחר כך ומוצא שהכלי מגולה, כן? אז יש כעת שתי בעיות. יש בעיה אחת, אולי נגע בו נגיד גוי, משהו כזה, ויש גם בעיה, אולי איזה נכנס בו רעל, מישהו נחש בה שאתה ממנו, כן? אז הגמרא אומרת, מצד איסור לא חוששים, אבל מצד סכנה חוששים, כי חמירא סכנתא מאיסורא. ואת הכלל הזה פוסק הרמ"א ביורדיה בקט"ז, שחמירא סכנתא, מה פירוש חמירא סכנתא מאיסורא? על ספק סכנה אנחנו מתייחסים יותר מאשר ספק איסור. בספק איסור אתה אומר, נגיד, בטל בשישים. בספק סכנה אתה לא אומר בטל בשישים. אתה אומר, יש סכנה? למה? כי בספק סכנה זה יכול חלילה להרוג בן אדם. מה תעשה? אם אדם חלילה נאמר, אכל ספק איסור, אז הוא עבר עבירה, הוא חי. כן? הוא נהג על פי הלכה, על פי הלכה אם מותר לו לאכול, כי זה בטל בשישים, או כי זה בטל, תלוי באיזה סוג. אבל בספק סכנה הוא עלול למות חלילה. לכן ההלכה אומרת, וזה גם באמת, גם כלל, אתן לכם דוגמה כדי להבין למה חמירא סכנתא מאיסורא. אומרת זה המהר"ץ חיות. ערי חזינן דמחללים שבת,
אילו נפל על בן אדם גל. אתה, יש לך איסור שנקרא איסור שבת, ויש לך סכנת חיים. מה אתה אומר? אני דוחה את השבת לצורך החיים. זאת אומרת, החיים יותר חשובים. לכן חמירה סכנת מאיסורה. כן? וההלכה אומרת שאין הולכים בפיקוח נפש אחר הרוב. בהלכה אתה אומר, אני הולך אחר הרוב. בפיקוח נפש לא הולכים אחר הרוב. ועוד כתוב בסנהדרין, והצילו העדה, שחייבים להפך בזכותו. הרי בעל כורחך ספק סכנה מן התורה לחומרה, וזה חמור, חמור עשי. לכן אדם צריך להקפיד בכל מה שקשור לשמירת נפש, לא בשיגעון, כן? אבל צריך להקפיד בדבר הזה. ויש שאלה, האם מברכים על זה? אדם שם מסכה, הוא צריך לברך, ברוך אתה השם, אני אוקיי. תגידו לי כבוד הרב, אתה עושה צחוק, נכון? אז אני לא עושה צחוק, אני אקרא לכם את ההלכה. הרב הוא כותב ככה, כשאדם שם מעקה לגגו, אז הוא מברך, אשר כי נשאר למדותיו וציוונו לעשות מעקה, נכון? למה אתה עושה את זה? כדי שהתורה אומרת, נכון? כי תבנה בית חדש, אתה מעקה לגגך. ולא תשים דמי ובתך, כי פה לא נפל אימנו, התורה ציוותה אותך לברך בעשיית מעקה. על מים אחרונים כותב הרמב״ם, שצריך להיזהר בהם, ומים אחרונים אין מברכים עליהם, שאינם אלא מפני הסכנה. ולפיכך חייב אדם להיזהר בהם ביותר. מים אחרונים, הגמרא אומרת, למה אדם עושה מים אחרונים? מפני מלח סדומית, שהוא מסמא את העיניים. כן, אדם אכל, נגע במים האחרונים, עלול לגוע בעיניים, זה מסמא את העיניים, תעשה עם מים האחרונים. זאת אומרת, סכנה. אז אומר הרמב״ם, כל דבר שהוא מפני סכנה, אתה לא מברך עליו. רגע, אומר לו, הרמב״ם, אתה בעצמך הרגע אמרת על שלמה, כי כאן לא מברכים, נכון? למה אתה אומר שמים האחרונים לא מברכים? מקשה הפרי מגדים. אם על מה, כי אתה מברך, שכולו סכנת, למה לא תברך על מים האחרונים, שזה גם סכנת? אומר הפרי מגדים. שזה מצווה מהתורה, מעקה, ואילו מים אחרונים זה לא מצווה מן התורה. זה בגדול התשובה של הפרי מגדים. הוא באמת גם כותב תוספות בחולין, בשם הלכות גדולות, שלא מברכים על מים אחרונים, כי זה דבר של סכנה. אבל הרייבד כותב, שמברכים על מים אחרונים. הוא כותב, אני שמעתי בשימושי הגאונים הקדמונים, שכתבו על המים האחרונים ברכה על רחיצת ידיים וחיה ראשי, זה כמו שבוע, נכון? חיה ראשי, דברים נכונים הם, שהרחמים דרשו את שניהם מפסוק אחד להתקדשתם ואיתם קדושים. ובאמת כל דבר שיש בו זוהמה צריך לברך על רחיצתם, ואם אכל דברים מבשים אין תום ברכה שאינם, וכן חיברתי בחיבורי ועיקר, כך כותב הרייבד. טוב, הלכה כמובן לא כמו הרייבד, אבל אם תראו פעם מישהו מברך, דעו לכם, שלפי דעת הרייבד, גם על דברים של סכנה של דרבנן מברכים עליהם. לא רק על דברים של סכנה של דאורייתא אתה מברך עליהם, גם על דברים של סכנה מדרבנן אתה מברך עליהם. כי זה מצוות, הרי על כל מצוות, כל המצוות האחרות שהן מדרבנן אנחנו מברכים. על נרות חנוכה אנחנו מברכים, נכון? למה אתה מברך על נרות חנוכה? אתה אומר זה דרבנן, ואתה אומר אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, אלא עשית ככל אשר ירוך. נו, אז אם ככה גם עשית ככל אשר ירוך לגבי מים אחרונים, הרי מים אחרונים משום סכנת, אז גם כן, וכל דבר שאתה עושה משום סכנת, לא, אתה לא שם מטבע מהפה, תברך. כל מה שהגמרה מביאה משום סכנת, כל מה שחכמים מביאים משום סכנת, תברך. אלא מה אתה אומר על מה שאני נמנע, אני לא מברך? בסדר, מים אחרונים אתה לא נמנע. אלא צריך באמת לדעת שהדבר הזה הוא, ההלכות האלה הן הלכות, גם שהן לא, הן הלכות חשובות. אני רוצה להזכיר, שיש שאלות הלכתיות בנושא הזה של, נקרא לכם את הלשון, כן? אומר הרמב״ם, כותב הרמב״ם בהלכות, בהלכות רוצח ושמירת נפש,
מיד נמצא לכם את זה. הנה. ההורג נפשות, אני אגיד לכם קודם כל בתמצית את מה שהרמב״ם כותב, הוא אומר, אם אדם, נגיד, היה, נציב את השאלה עלינו, אדם לא עלינו היה חולה בקורונה, בסדר? ובא לבית ספר, והדביק שם כיתה שלמה, כן? והוא לא התכוון, הוא התכוון לעבוד לבית ספר. היו כאלה שידעו שהם חולים, והיו כאלה שלא ידעו שהם חולים. היה אחד שידע שהוא חולה, ועלה על מטוס, הגיע מארצות הברית לישראל, כן? היה אחד שידע שהוא חולה, עלה על אוטובוס ונסע, כן? ואנשים אחרים נדבקו. ואחד הנדבקים מת. מה הדין של אותו אחד שרק עלה לאוטובוס, לא עשה כלום? הוא לא לקח סכין ולא חרב ולא כדור ולא רעל ולא שום דבר, רק עלה לאוטובוס, ירד באוטובוס, ועוד 10 אחרים נדבקו ולא קרה להם כלום. אבל אחד נדבק ומת. מה הדין? אומר הרמב״ם, אין לזה כפרה כל חייו. עכשיו נקרא לכם את הלשון. הרמב״ם כותב, שמי שסיבב מיטה לאחרים, כן? אז בכל דבר אחר שאין לו עדים, ההלכה אומרת, יש עדים, מחייבים אותו, אין עדים, פותרים אותו. הקדוש ברוך הוא ידין את הדין שלו. אבל אם זה דבר שהיה ברצח, אדם פגע בנפשות, כל אלה הרצחנים, אף על פי שאין עדים, ואתה יודע שזה נכון, אבל אין לך, כאילו זה בגרמה וכל דרך אחרת, שאתה כונסים אותם לכיפה, כמובן מכסים אותם למאסר, מאכילים אותם לחם צר ומים לחץ, עד שיצרו מהם, אחר כך מאכילים אותם שעורים, עד שקרסה נבקעת, בקיצור, נותנים להם כל מיני מאכלים, שיקאב להם הבטן, מתנפח להם הבטן, ופוטס להם הבטן וימותו. ואין עושים דבר הזה לשאר חייבי מיטות בדין, אלא רק אם אדם סיבב מיטה לאחרים, שאף על פי שיש אבונות שהם חמורים יותר משפיכות דמים, אין בהם השחתת יישובו של עולם כמו שפיכות דמים. מאיפה הרמב״ם מביא את ההוכחה? אומר מאחאב, הרי אחאב סובב את מיטתו של נבות, והוא הרג אותו. אחאב לקח סכין והרג את נבות? לא. הוא בקריצה אמר לאיזבל, טוב תעשי מה שאת רוצה. ואיזבל שכרה עדים, ועדי שקר באו לבית הדין, ובבית הדין חייבו אותו, את נבות, ובאו אחר כך אחרים וסקלו אותו. אחאב נגע באבן, לא נגע באבן, לא עשה כלום, גם לא שכר את עדי השקר. הוא רק בקריצה, אפילו לא בקריצה, אמר, טוב, תעשה מה שאת רוצה. נכון? זה היה הסיפור, כן? כשנסדרו הבנותיו וזכויותיו של אחאב לפני אלוהי הרוחות, לא נמצא אבון שחייב כליה, ולא שום דבר אחר, שקול כנגדו אל אדמי נבות, שנאמר ותצא הרוח ותעמוד לפני השם, זה רוח נבות. וזה אדם שלא הרג, אלא רק בעקיפי עקיפים גרם את מיטתו של נבות, על זה הוא נענש. על זה הוא נענש. ואין כל המצוות שעשה כל ימי, כל ימיו שקולים כנגד אבון זה, ולא יציל לנו מן הדין. לומדים את זה מאחר. זאת אומרת, כמה חמור מציאות שאדם בעקיפי עקיפים, תראו איזה סיבוב, גרם מיטה למישהו אחר. ונגיד שהוא לא גרם מיטה, רק גרם חולי. הבן אדם היה חולה. נו מה? איך תשלם לבן אדם שהיה חולה? היה חולה. ואולי אותו אחד שחלה הדביק מישהו, והוא הדביק עוד מישהו, בסוף השלישי מת, ואתה בכלל לא יודע מזה. אומר לך הרמב״ם, אין לך אבון חמור מזה. כל הזכויות שעשה כל החיים שלו לא יעזרו לו. כל המצוות שעשה כל החיים שלו לא יעזרו לו. אחאב, כמה עבירות היו לו? היו לו כמה סכין, נכון? עובד עבודה זרה, ידוע.
אבל כל מה שהוא עשה בחיים שלו לא היה חמור כמו הסיפור של נבות. שהוא לא עשה בידיים אלא רק בעקיפי עקיפים גרמה דגרמה דגרמה. וכאן למדו הלכה שכל מי שנוגע, שייך למציאות הזאת, זו מציאות שאין עליה כפרה. לכן גם צריך לדעת כמה הדבר הזה חמור, ויש הרבה שוטים בהלכה, מה קורה אם אדם לקח מישהו טרמפ והתאונה, ומה קרה אם אדם שלח מישהו וקרה מה שקרה, יש הרבה שאלות בשוטים לאורך כל הדורות, כולם סביב הנקודה הזאת, האם יש כפרה, האם אין כפרה, אבל לא ניגע בזה. בוא ניגע כעת בדבר שלפי דעתי הוא מאוד משמעותי. ההלכה אומרת, אל תחכה לאחרי. בוא תהיה חכם לפני. לפני מעשה. אל תגיע לרגע שאתה אומר, מה עושים? כן? ואם הוא כהן, אם הוא יכול לשאת את כפיו או לא יכול לשאת את כפיו, בוא תסתכל על המציאות לפני. יש מה שנקרא מעקה. מעקה זה אתה אומר, אני לא מחכה שזה יקרה, ומישהו נופל ואני אקח אותו לבית חולים. אני מראש שם מעקה כדי שהוא לא ייפול, נכון? אז זה באדם הפרטי. מה זה מעקה ציבורי? מעקה ציבורי זה הלכות עגלה ערופה. זה מה שיעקב מלמד את יוסף בשעה שהוא נפרד ממנו. למה הוא מלמד את הדבר הזה? כי הוא הולך להיות מלך, נכון? הוא חולם להיות מלך, הוא מתעתד להיות מלך, אביו שמר את הדבר. הדבר הראשון שמלך צריך ללמוד בחיים שלו זה הלכות עגלה ערופה. זה הדבר הכי חשוב. אין דבר יותר חשוב למלך מאשר הלכות עגלה ערופה. מה זה הלכות עגלה ערופה? כולנו מכירים? ההלכה אומרת, באים הזקנים של העיר הקרובה, אומרים ידענו שפכו את הדם הזה, וידענו לא ראו. כולנו מכירים את השאלה המפורסמת, הגמרא אומרת את זה, משנה. וכי על ליבנו עלתה שזקני בית דין שופכי דמים הם? מה אתה? חשבת שהזקנים הם הרגו את ה... זה שלא נודע מעיקר, אלא לא בא לידינו ופתרנו בלא מזונות, ולא ראינו ופתרנו בלא לוויה. אומרים המנהיגים, אנחנו לא השארנו אותו בלי מזונות, לא השארנו אותו בלי ליווי, דאגנו שיהיו שוטרים, דאגנו שיהיו ניידות בצמתים הראשיות, דאגנו שיהיו רמזורים, דאגנו שיהיה ביטוח לאומי, דאגנו שיהיה דיור, דאגנו שיהיה מצב שבן אדם יוכל להתקיים. יצרנו מציאות שבה אדם יוכל להתקיים ולא צריך לשדוד. זאת האחריות של מנהיג. ברור שהוא לא הרג. אבל אתה בתור מנהיג יצרת מציאות שההוא לא יהרוג, שההוא לא יגנוב. האם יצרת אווירה מספיק בריאה, סביבתית? זה הלכות עגלה ערופה, ואת זה מלמד יעקב את יוסף, שמתעתד, שחולם להיות מלך. דע לך, אתה חולם להיות מלך? בוא נסביר לך, מה זה מלך? מלך, הלכות עגלה ערופה. זה, הגמרא בבלי מסבירה, שהכוונה... טיפלנו בנרצח. הגמרא ירושלמי אומרת, טיפלנו ברוצח. כן? שזקני בית דין באים ואומרים, ידענו שפכו את הדם הזה, אומרים, אנחנו טיפלנו ברוצחים ולא ויתרנו. לא שחררנו רוצחים. לא הקלנו פינות, לא לקחנו כופר לנפש רוצח. כל מי שהרים יד ופגע, שילם את המחיר עד תומו, ולא יצרנו מן אווירת ותרנות שהאדם אמר, אני ארצח, ישחררו אותי יום אחד. זאת החיים של זקני בדין. ויש רמב״ם שהרבה מקשים עליו קושייה, ואני חושב שבימינו, בסיפור הזה של הקורונה, יש עליו תירוץ. אומר הרמב״ם, אין דין עגלה ערופה נוהג אלא בארץ ישראל וכן בעבר הירדן. אמרו לו, מניין לך הרמב״ם? הפוסקים שואלים, מאיפה למדת את זה? כן? והתשובה, מאיפה הוא מגיע? מההבנה שאחריות של מנהיגים היא קיימת בארץ ישראל. בחוץ לארץ גם יכול להיות אחריות של מנהיגים.
אבל זה לא באותו היקף ולא באותה אחריות. אנחנו רואים את זה פה. מה היה פה בקורונה הזאת? הרי זה שבארץ בפועל לא היו כל כך הרבה נזקים כמו שהיו במקומות אחרים, כי הייתה פה מנהיגות עם אחריות, שחכם עדיף מנביא, ראו את האירוע קדימה, הבינו לקראת מה זה הולך, לקחו אחריות, עשו מעשה, והתוצאה הייתה שהמגפה פגעה פה ממש באופן הכי מצומצם מכל המקומות אחרים בעולם שבהם הייתה מגפה. כמו כל סיפור של מעקה, שהוא צופק פני עתיד, נכון? מעקה, אתה לא עושה בגלל שמישהו עכשיו נופל. אתה אומר שלא יבוא מישהו ולא יעשים... כן? כל מעקה זה צופה פני עתיד. כל הגלה הרופה זה צופה פני עתיד. כל מה שקרה פה עכשיו זה מנהיגות אחראית בארץ ישראל שהיא צופה פני עתיד. אומר הרמב״ם, הדרישה הזאת של עגלה ערופה היא בעיקר בארץ ישראל. כי אין לך מנהיגות חזקה בשום מקום אחר בחוץ לארץ. תחשבו על זה. יש לך קהילה בניו יורק. מי הרב של ניו יורק? יש רב של ניו יורק? יש סמכות רבנית בניו יורק? יש סמכות קהילתית בניו יורק. הרי זה מפוזר ומפורד. מי שהיה פעם מכיר, זה מפוזר ומפורד. כל אחד עושה מה שרוצה. הייתי פעם בפראג. ואחד ממנהיגי הקהילה מראה לי מסעדה שמוכרת נבלות וטרפות ליד בית כנסת שם, המרכזי של פראג. מה שנקרא על פנאי, אומר לי, זה מוכר נבלות וטרפות, כתוב שם בעברית, כאשר למאדרים ולמאדרים. אומרת, נו, ומה אתם עושים? אומר לי, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? יש לך, הוא אומר לי, בוא, נכנסים פה אנשים עם פאות, עם זקנים, אוכלים פה, טרף למאדרים. נו, אומר לי, יש לך מפגר פה? אין לי מה לעשות, אין לי שום סמכות. ראיתי את זה, אתה יודע, לפעמים אתה רואה נקודה אחת, אתה מבין את התמונה כולה. באמת אין שם סמכות. אין סמכות, אתה לא יכול, אין לך כלים לנהל את הקהילה. וזה לא רק בפראג שאני במקרה ראיתי, גם בכל מקום אחר. אנשים בלי שום נותנים כשרות לדבר שאין לו שום מחשב, כלום, עושה מה שבא להם. ואין לך מי שיעצור בעדם. אין איזה מנהיגות אחת שהיא תופסת את כולם ולוקחת אחריות ואומרת, ואנשים נשמעים לה, כי אם מישהו יגיד, תגידו, מי שמחה? מי שמחה? אז נכון, אתה אומר, טוב, בחב"ד יש להם את הרבי, בסדר, אבל חב"ד זה קבוצה. בסאטמר יש להם את הרבי שלהם, בסדר, זה קבוצה, יש להם שתי קבוצות כבר, לא קבוצה אחת. שני סאטמר. וכל אחד יש לו את הקבוצה. אין מנהיגות אחת לכולם. ולכן, אומר הרמב״ם, אין דין עגלה ערופה נוהג אלא בארץ ישראל, וכן בעבר הירדן, שהיא חלק מנחלת ארץ ישראל. זאת אומרת, האחריות הציבורית שנדרשת ממנהיג היא אחריות ציבורית בעיקר בארץ ישראל. אנחנו מסתכלים ורואים כמה. זה לא שאין לגמרי. יש הלכה שאומרת, יש תשובה. תשובה לגאון. על אחד שקם על חברו בפורים כתוב ליבו ביין ויהרגהו. והגאון כותב, גאון זה מתקופת הגאונים, כן? עוד לפני הרמב״ם. הוא כותב, ואתה רבותיי, אל תתנו יד לפושעים להיות כל איש צורר, כי מתלעלי היורך עצים ואומר, שוגג הייתי. הייתי שיקור. אך העמידו בדין ועקו ואנשו למגדר מילתא כיהך. הוא אומר להם, אתם, למרות שעל פי כללי ההלכה הפשוטים, הוא יכול להגיד, אני פטור מתירוצים כאלה ואחרים, זה לא יעזור, אתם תתפסו אותו, תאנשו אותו, הוא עשה שלא בעת, לא כהוגן, אף אתם תעשו אותו שלא כהוגן. למה? כי זאת אחריות שלכם. משום מגדר מילתא, אנחנו גודרים בדבר שהוא צורך רבים, כנסים לפי שעה.
וכך ההלכה הזאת מופיעה בשולחן ערוך, בתחילת חוש המשפט, שבדין מקים ועונשים שלא מנדים. למה? כי יש לנו אחריות. כציבור, כבדין, שהוא אחריות ציבורית, אז נכון, זה לא כמו דין נגלה ערופה של ארץ ישראל, אבל כן, יש בהחלט משהו מזה, וכל הקהילות היה להם אחריות. ראשי הקהילות, רבני הקהילות, נשיאי הקהילות, מנהיגי הקהל היו לוקחים אחריות, אם כי זה לא היה כמו בארץ ישראל, ואנחנו רואים שכן יש אחריות, כן, הקהילות לקחו אחריות מסוימת, כן, אבל לא עדיין אחריות כמו שיש כאן בארץ ישראל. ובאמת ההלכה אומרת, לגבי עדים זוממים, ועשיתם לו כאשר זומם לעשות לאחיו, וביירת הרע מקרבך, והנשארים ישמעו ויראו ולא יוסיפו לעשות עוד כדבר הרע הזה בקרבך, ולא תחוס עיניך. זאת אומרת, שוב, החלטות של בית דין שהן צופות פני עתיד, כדי שבעתיד חלילה לא ייווצר מצב שאנשים יזלזלו בדיני נפשות. יש אבן עזרא שכותב שזאת לא רק אחריות של המנהיגים, זה גם בעגלה ערופה הוא כותב, זה גם אחריות של הציבור. מאיפה הוא לומד את זה? מהפסוק שאומר שכשהזקנים נוטלים את ידיהם, כתוב וענו ואמרו, ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו, כפר לעמך ישראל אשר פדית השם, ואל תיתן דם נקי בקרב עמך ישראל ונכפר להם אדם. אז כל אחד יקשה, רגע, אמרת שהזקנים אחראים, איך פתאום הציבור נהיה אחראי? איך העברת את האחריות מן המנהיג לציבור? למה כפר לעמך ישראל? הרי המנהיג לא דאג שיש שוטרים בכל צומת, ולא דאג שיהיה רמזורים, ולא דאג שיתת דוחות, ולא דאג שהנהיגה תהיה נהיגה מושלמת. אז למה אתה מאשים את הציבור? התשובה היא, שאם יש מנהיג שאינו ראוי, זאת אחריות של הציבור. אתה לא יכול להגיד, המנהיג לא ראוי, מה אתה רוצה ממני? יש לו עליך ישראל, אין דבר כזה. אם המנהיג לא בסדר, הציבור צריך להעיף אותו לכל הרוחות. אתה לא יכול לשים מנהיג לא ראוי, ולהגיד, הוא אשם, הוא אחראי, הוא לא בסדר, הוא לא דואג שיהיה רמזורים, הוא לא דואג שיהיה כבישים, הוא לא דואג שיהיה גדרות, לא דואג שיהיה משטרה. אם הוא לא ראוי, אתה תתקום ותצעק ותעשה הפגנה. הוכחה, שכם. כששכם בן חמור עושה עוול, כל שכם משלמת. למה כל שכם משלמת? הוא לא בסדר. הוא לא בסדר, למה אתם שותקים? למה אתם שותקים? תקומו ותצעקו. אם הוא לא בסדר, אתם צריכים לקום ולצעוק. אתם העם צריכים לקום ולצעוק. לכן הוא מכפר לעמך ישראל. זה, אבן עזרא כותב את זה, וכל אחד מבין את זה. האחריות למנות מנהיג טוב מוטלת על הציבור, ולהוריד מנהיג גרוע גם אותה לציבור. זה אחריות לציבור. לכן אומר, ואל תיתן דם נקי בקרב עמך ישראל. זה דבר מאוד משמעותי, ובאמת אני אומר את הדברים האלה, זה בעיקר בארץ ישראל, והדוגמה כמובן היא משה רבנו. משה רבנו שהוא גם במצרים אומר לרשע למה תכה רעך, הוא לא אומר לא אכפת לי, או כשהוא רואה את הרועים מתנכלים לבנות יתרו, הוא לא אומר לא אכפת לי, אכפת לי ואכפת לי, אני לא אדם איזה, אכפת לי, נותן על ליבו לדאוג לעם ישראל, או גם לא רק לעם ישראל, זה אכפת לו. מתוך האכפתיות הזאת צומח משה רבנו. זאת אומרת, משה רבנו צומח מתוך האכפתיות, לא מזה שהוא אומר, לא מעניין אותי. אתה אמור להיות אכפתי, ולא רק אם אתה משה רבנו, אם כל אחד ואחד מישראל אמור להיות אכפתי ולהגיד, והמנהיג ודאי צריך להיות אכפתי, הוא לא יכול אפילו. הלכה אומרת שמלך, כתוב שלא הרבה לא סוסים, ולא הרבה נשים, ולא הרבה לא כסף וזהב, ולא אסור לבבו. אז כתוב, ורמב"ם כותב, על לבבו הקפיד התורה. איפה
על מה אתה חושב? אדוני המנהיג, אדוני המלך, אדוני הנשיא, אדוני ראש הממשלה, מה יושב לך בלב? האם אתה כל הזמן יושב וחושב איך אני עוזר לעם ישראל, איך אני מקדם את עם ישראל, איך אני מונע תאונות, איך אני מחזק את הכלכלה, איך אני מחזק את צהל, איך אני מונע מהמחבלים להשתולל? האם זה הלב שלך עסוק? שם הלב שלך עסוק? או שהלב שלך עסוק במניות שלך? איפה הוא עסוק? לכן כולם בזמנו הקפידו על אותו רמטכ"ל שרגע לפני המלחמה הולך למכור את המניות שלו. אין שום עבירה למכור מניות. אבל שאלה איפה הלב שלך נמצא? על לבבו הקפיד התורה. איפה הלב שלך יושב? להרבות כסף וזהב או להגן על עם ישראל? מנהיג צריך להיות מנהיג כזה שבלב שלו כל הזמן איך לעזור, איך שיהיה, כמו יוסף, שיושב וחושב, הוא לומד מאבא שלו ללכות עגלה ערופה, הוא מבין מה זה האחריות שמנהיג, וזה ברוך השם מה יש לנו פה בארץ ישראל, ואנחנו אומרים את זה, צריך לומר את זה, אני אומר את זה מפורש, צריך להיות ברור, אנחנו צריכים לומר תודה למנהיגים של ארץ ישראל, של מדינת ישראל, שלקחו אחריות, וטיפלו בקורונה הזאת. לא כמו שאתם שומעים ברדיו, בטלוויזיה, כל היום מבקרים אותם, למה לא בסדר? אסור לשמוע על הדברים האלה. זה לא נכון. צריך להגיד להם כל הזמן, תודה רבה וישר כוח, ותודה רבה וישר כוח. לחזק את ידם ולחזק את רוחם, הם התנהגו בצורה הכי אחראית והכי... זה לא שלא היו אותם פה ושם, אבל אתה רואה שההתנהלות היא התנהלות אחראית, כמו שמצופה ממנהיג, ועל זה אנחנו רוצים לומר להם באמת ישר כוח הגדול. אותה אחריות של צופה פני עתיד שהזכרנו, גם לגבי עגלה ערופה וגם לגבי מעקה, היא לגבי הרבה דברים. הגמרא במסכת קידושין אומרת שאדם חייב ללמד את בנו שחייה. בלשון הגמרא, להשיתו במים. מפרש שם רש"י, אף להשיתו בנהר. למה? שמא יפרוס בספינה ותטבע. והסתכן אם אין יודע לשוט. אומר, אתה מגדל את הבן שלך. יום אחד הוא ייסע בספינה. לא בטוח, אולי, נכון? ויום אחד ספינה תטבע. גם זה רחוק מאוד. כמה ספינות טובעות. לא דבר מצוי כל כך. אף על פי כן, אתה בתור אבא, תהיה צופה פני עתיד, כן? ואתה תלמד את הבן שלך שחייה, להשיתו במים. למה? על צד רחוק, שיכול להיות שלא עבור אף פעם. אבל אתה תלמד אותו מה שנקרא כישורי חיים. תלמד אותו כישורי חיים, לא רק פרנסה. תלמד אותו איך להיזהר. זה סוג של אותה חשיבה צופה פני עתיד כמו מעקה, כמו עגלה ערופה. אז זה לא רק על המנהיג בארץ ישראל, שזה השיא, לא רק על מנהיגים מקומיים בחוץ לארץ, אלא גם על כל אבא ואבא. אתה, בבית שלך, אתה תסתכל כל הזמן, תהיה עיניך פקוחות על הבית, שלא יהיה זכוכית על הרצפה, ושלא יהיה סכין, ושלא יהיה... איזה רעל, איזה משהו שילד יכול לשתות אותו. תבדוק, תסתכל טוב. ואתה ראש עיר, תסתכל בעיר שלך, שיש מדרכות ושיש כבישים ויש מעברי חצייה, והתמרורים כולם רואים אותם, ואם משהו כבר נדהה, תתקן אותו ותצבע אותו, תגיד, נה, כן, אל תחשוב רק על הרגע האחרון. כל המחשבה שלך צריכה להיות חכם עיניו וראשו. יש דבר מעניין, בהלכות גולל עיר מקלט. אני אומר לכם את ההלכה הזאת, זה פשוט הלכה מבהילה. אומר הרמב״ם, שלוש הם ההרוגים שלא בכוונה. יש שלוש סוגים לאדם שקרה לו תקלה ומישהו נהרג. שלוש סוגים יש, כן? יש שוגג גמור, יש שוגג קרוב לאונס,
ויש שוגג קרוב למזיד. מה הדוגמה? כן? מקום, אנחנו בימינו ברוך השם יש לכל אדם בבית שירותים, אבל בעבר לא היה, ואנשים היו מתפנים בחוץ. היו מקומות שמתפנים בהם רק בלילה, מקומות שמתפנים בהם ביום ובלילה. ברור, מקום שהוא קרוב לכביש הראשי, אז רק בלילה. מקום שהוא רחוק, ביום ובלילה. אם יש מקום שבו אנשים מתפנים רק בלילה, אבל ביום זה מקום גלוי מדי, ואנשים לא מתפנים שם לנקביהם. במקרה בא אדם, ישב שם ביום, שלא כסדר, ובא מישהו, זרק אבן, לא המקום הזה, אומר, מה? כן? זה גולה, זה לא נקרא אונס. רגע, מה אתם רוצים ממני? אני יודע שהמקום הזה בדרך כלל ביום אף אחד לא נמצא שם, וזה מקום לא נקי, והמקום הלוכלך, אף אחד לא מסתובב שם. זרקתי שם אבן. לא, מה? שים, אתם מבינים? גם דבר שהוא רחוק, לא נקרא אונס. זה לא נקרא אונס, זה נקרא שוגג שחייב גלות. מה זה גלות? הוא הולך לשבת במאסר, ועיר מקלט, עד מות הכל הגדול. למה? כי לקחת סיכון על נפש למישהו אחר, סיכון רחוק. סיכון רחוק, שכמעט לא יכול להיות. זה נקרא לא רוצח במזיד, אבל כן נקרא רוצח בשוגג שהוא חייב גלות. וגלות עד מות הכהן הגדול, שזה לוקח הרבה מאוד זמן. יש שוגג קרוב לאונס. מה זה שוגג קרוב לאונס? שהוא לא גולה. שאתה אומר, האדם הזה באמת לא עשה שום דבר רע. הוא לא עשה משהו חריג. זה למשל, מי שזרק אבן, ואחר שיצא את האבן מידו, הוציא עליה את ראשו וקיבלה. זאת אומרת, הוא הסתכל, אף אחד לא נמצא, כן? זורק, בוא לבית, מסתכל, הכל נקי, אין כלום, לא. זורק אבן מהגג, מסתכל, ואחרי שהאבן כבר באוויר, מישהו הוציא את הראש, את הראש שלו מהחלון, קיבל מכה בראש ומת. זה אנוס. זה נקרא אנוס. הרי האדם עשה כל מה שביכולתו להיזהר שאף אחד לא ייפגע, והוא לא נזהר. זה נקרא אנוס, הוא פטור מן הגלות, כן? מה זה נקרא שוגג שקרוב למזיד? כן? כגון אז רק אבן לפשוט הרבים והרג, אדם, זה רק אבן לרחוב. לא הסתכל, כן? הוא לא התכוון להרוג, לא, לא רצה להרוג, לא עלה בדעתו שהוא רוצה, לא. הוא זרק אבן לרחוב. אדם הולך ברחוב, זורק אבן. לא התכוון לפגוע בשם על אדם, הוא קרוב למזיד. או הסותר כותלו לפשוט הרבים ונפלה אבן והמיתה. בין שיסתרו ביום, בין שיסתרו בלילה, הרי זה קרוב למזיד, ועיר מקלט לא תעזור לו. מפני שזו פשיעותי, שהיה לו לאיים ואחר כך יזרוק או יסתור. כמובן שהדברים האלה זה אבות, מה שנקרא, אבות נזיקים, שמהם אדם לומד למקרים אחרים. למשל, אדם נוסע באוטו. אדם נסע באוטו, בכביש עירוני, ילד קפץ לו. ילד קפץ, הוא נוסע. אתה נוסע בעיר, אתה נוסע באזור גני ילדים, אתה נוסע ב... תיזהר, אולי כפה... זה לא דבר נדיר שקופץ לך ילד. אתה נוסע בכביש בין עירוני, תיסע על 120. איפה שמותר. אתה לא יכול לנסוע בכביש עירוני מהר, שאם יקרה שם התאונה, אתה לא יכול להגיד ידענו לו שפכו את הדם הזה. אדם צריך להיות צופה פני עתיד, ולא לקחת סיכון על נפשות של אנשים אחרים. אני אומר את הדברים האלה כלפי אותו אחד, שידע שהוא חולה, או שהיה ספק חולה, ודאי אם הוא ודאי חולה, והוא עולה לאוטובוס, או עולה למטוס, או הולך לבית כנסת, או הולך לחתונה, או כל דבר אחר. כל המצוות שעשה כל ימי חייו, לא יעזרו לו. לא יעזרו לו. אנחנו לא נמצאים באזור הזה.
אנחנו נמצאים באזורים אחרים. לא מצב שאדם חלילה חולה והולך לדבק אחרים, זה לא בסקאלה שלנו. אני מניח שאף אחד מהמאזינים בבית לא נמצא במקום הזה. אנחנו מביאים את הדוגמה הזאת כדי להבין את הכללים. כמה אדם צריך להתרחק מכל המקומות סכנה האלה, וכמה אדם צריך להיזהר, ואני אומר את זה בעיקר לעצמי. כי גם אדם שאומרים, בסדר, ברוך השם, את ישראל, הכל בטוח, אנחנו חיים פה בנס, אל תסמוך על הנס. אל תסמוך על הנס. לא סומכים על הנס. לא סומכים על הנס בבית המקדש, כל שכן שלא סומכים על נס במקרים אחרים. אספר לכם מעשה. פעם אחת יצאנו מהרב, עם הרב עליו השלום, בכנסת מעשה ניסים, זה היה בשבת, ליל שבת, יצאנו בכנסת, ובדרך היה נחש. כן, היה נחש. ומישהו שאל את הרב, הרב מותר להרוג אותו? אז הוא אמר לו, בדרך הילוכו. זאת אומרת, אתה הולך, בדרך אתה שם את הרגל על הראש לנחש וגומר את הסיפור, וכך הוא עשה. וכשהמשכנו הביתה, אז הרב אומר, יש פה אבל הלכה חשובה, חוץ ממה שלמדתם את ההלכה שהורגים את הנחש, בדרך הילוכו, כן? איך מותר? הגמרא אומרת שאחד מעשרה ניסים שהיה בירושלים, שמעולם לא הקיש נחש בירושלים, נכון? אז איך מותר? אז איך מותר להרוג אותו בשבת? בשינוי כמו שעשית. הרי הנחש לא מקיש בירושלים. ויש תשובות שכותב, נדמה לי הרדב"ז הוא כותב, בתקופתם, לא היום, אומר, וגם בדורנו אין דבר כזה. לא שמענו מעולם שנחש יקיש יהודי בארץ ישראל. אין דבר כזה. נו, אז אם זה ככה, אז איך מותר לך להרוג אותו בשבת? מה התשובה? אין סומכים על הנס. אין סומכים על הנס, גם זה אומר לך, גם באופן שבשבת אתה הורג את הנחש. אתה לא משאיר אותו, אתה לא אומר, אני אסמוך על הנס, וזה בירושלים וכו'. ויש בגמרא סיפור. יש דעה בגמרא, הלכה לא כמו, של אביי. אביי כותב, לגבי בית המקדש הוא כותב, שכן סומכים על הנס, זה דעתו, דעתו של אביי. הלכה היא כמו רבא שחולק עליו. ויש מעשה, נקרא לכם, הנה איפה הסיפור הוא, לגבי נעילת דלתות העזרה בערב פסח. אז בגמרא יש מחלוקת, האם היו נועלים את דלתות העזרה, או היו מחכים שינעלו מעצמם. כן? על הרבא אומר שהיו נועלים אותה. לא סומכים על הנס שהם ינעלו מעצמם. והבאיה אומר שמחכים שהם ינעלו מעצמם. הלכה כמו רבא. אבל הבאיה דעתו שכן סומכים על הנס, ויש לזה סיפור. גמרא מספרת שרבי יעקב, בריידר רב אחא בר יעקב, אבא שלו שלח אותו ללמוד תורה אצל אביי, כן? והוא למד, אבל היה קצת מעגל פינות מה שקוראים. לא לומד באופן כל כך טוב. אז אבא שלו אמר לו, תשמע, אם אתה לא לומד רציני, בוא שב אתה בבית ואני אלך ללמוד. כן? ורב אחא בר יעקב הולך ללמוד תורה אצל אביי. טוב, תארו לעצמכם, אביי מלמד תורה. רב אחא בר יעקב בא ללמוד תורה, אביי שומע שרב אחא בר יעקב מגיע אצלו ללמוד תורה, אומר רב אחא לכל תושבי העיר, תקשיבו, רב אחא בר יעקב מגיע ללמוד, הוא תלמיד חכם עצום, אין כמותו, הוא בא ללמוד אצלי תורה. אבל אני אומר לכם, אין, זה סוף הדרך, אף אחד לא ייתן לו מקום לישון. אמרת שהוא תלמיד חכם עצום? אתה אומר, לא לתת לו מקום לישון? הוא אומר, אני יודע מה אני עושה. טוב, רבי אחא יעקב מגיע לעירו של אביי, דופק, בא לבית מלון, אומר, אפשר למקום לישון? הוא אומר, לא, אין, הכל מלא. לא לא מקום, ריק. הוא הולך ממקום, כל מקום שהוא הולך, לא מתאים לו לישון. טוב, איפה ישן? הוא אומר, אני ישן בבית המדרש.
כן? אומרת הגמרא, בבית המדרש של אביי היה מזיק, שהיה לו שבע ראשים, נחש עם שבע ראשים, כן? והולך לישון שם באותו בית מדרש רבה חבר יעקב, פתאום הוא רואה את הנחש הזה עם שבע ראשים, אומר, ריבונו של עולם, מה הנחש הזה בבית המדרש של אביי? בוכה, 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 מתפלל, משתחווה, ראש אחד נופל. אבל נשארו עוד שש, ממשיך להתפלל, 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 משתחווה, עוד ראש נופל. ככה, שבע פעמים משתחווה, אותו נחש עם שבע ראשים, נגמר, חלס, איננו. טוב, הוא יכול לישון עכשיו. יושן, בבוקר הוא קם, כולם באים לבית כנסת, רואים את השבע ראשים, מסודרים בשורה. אביי מגיע, מסתכל, אומר, זו התוכנית. אומר לו, רבי חבר יעקב, מה עשית? סיכנת אותי. אבל אביי דעתו, כשסומכים על הנס, אומר אביי, אני יודע שאתה כמו רבי חנינא בן דוסא. וכל נחש שיבוא אליך ימות ולא כמו הארון ההוא. אבל אותו רבי חבר יעקב לא חשב ככה על עצמו. הוא חשב על עצמו שהוא לא במדרגה הזאת ושהוא לא יכול לסכן את עצמו. אביי חשב שכן אפשר. אביי פוסק שהדלתות סומכים על הדלתות שינהלו מעצמם. ההלכה לא כמו אביי, ההלכה כמו רבה. הלכה כמו רבה שלא סומכים על הנס, ולכן כנראה שרבה חבר יעקב פסק כמו רבה, לא כמו אביי. אבל לכל אופן, זה אחד הדרכים להבין את הסיפור הזה. מה שלנו למעשה צריך לדעת את זה. ברור שיש צדיקים גדולים, שטרם יקראו ואני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע. ואצל הרב, עליו השלום, שאנחנו נמצאים בחודש של ההזכרה שלו, ראינו הרבה פעמים את הפלא הזה. תפל על זה של טרם יקראו ואני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע. לא פעם ולא פעמיים, ועכשיו אנחנו נמצאים לקראת ההילולה, אז מוצאים את הספר, אביהם של ישראל, חלק תשיעי. זה לא שכתבנו אותו, אנשים באו וסיפרו, כל אחד בא מספר סיפור, נוצר ספר. ובספר אתה קורא את הסיפורים, אתה נדהם, אתה אומר, כבר חשבנו שכבר שמענו את כל הסיפורים, מסתבר שלא. מסתבר שבאים אנשים מספרים דברים שלא... לא שמעתם אוזן. כספר לכם סיפור אחד בדקות האחרונות. סיפר לי מישהו, זה סיפור שהייתי בצרפת, שמעתי אותו. סיפר לי מישהו שאשתו למדה רוקחות. וקיבלה תעודה. זה כמו להיות רופא. הרבה שנים לומדים. וכשהיא באה לקבל עבודה, בכל מקום אמרו לה, אתה רוצה לקבל עבודה? אין בעיה. צרפת, צרפת עובדים בשבת, זה לא ישראל. ואת מה, אני חלל שבת? אז כל מקום שהיא הולכת, אמרו לה שעה, ככה נשארה כמה שנים, בלי עבודה. למדה, השקיעה, התאמצה, התייגעה, נבחנה, הכל. כלום, מה יעשו? והם שומרים קלה כבחמורה. אומר, יום אחד, הוא מספר לי בעצמו, אומר, יום אחד הגענו פה לבית מדרש הזה, היינו פה שבת, באתי לרב, אמרתי לרב, כך וכך הסיפור. אחרי הרב טיפה, אומר לי, השבוע יהיה לעבודה. אומר אני, הוא מספר לי, הבן אדם, אומר לי, אמרתי בלבי, הרב כנראה לא מכיר את צרפת. מה זה השבוע יהיה לעבודה? אנחנו כמה שנים מחפשים עבודה ולא מוצאים. טוב, יום ראשון חזרנו לצרפת, יום שני, התקשר אליה מישהו, אומר לה, את רוקחת? כן. את רוצה עבודה? כן. אני, יש לי פה, זה וזה, בואי תעבדי. היא אומרת, לא רק שנייה, אבל שידע, אני בשבת פה עבודת, מה, אין שום בעיה. תבואי מחר בוקר, את מתחילה. היא אומרת, שנים אני מחכה, הרב בירך, הוא אומר לי, השבוע יהיה לך עבודה. ואותו שבוע קיבלתי עבודה והתחלתי לעבוד. זה לא, מה זה נס? לא נס. מה זה, אור הקודש? מה זה הדבר הזה? זכויות. זכינו לחיות כאן, בבית המדרש הזה, עם הרב,
זכותו תגן עלינו ועליכם. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יסיר את המגפה ואת המחלה מעלינו ומעל כל בית ישראל ומעל כל אחינו בכל מקום שהם בארץ ובעולם. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח דברו וירפאם וירפא את כולם רפואה שלמה ויסיר מעלינו את המגפה הזאת. אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. Amen.